2013. על העומר. איזה קצב, איזה עידוד. מזכירה גם למלווים לשתות הרבה מים היום. חם חם חם, תנועה לים, יש רוח, לא מרגישים, אבל חם. עמית ויין מסיים ראשון, כל הכבוד. עמית ויין, טאולימפי, מסיים ראשון. איפה הכפיים שלכם? לעמית ויין, זה הפרש ניכר. בקבוצת גיל 25-29, עמית ויין מאלונים מסיים ראשון. בהצלחה. האולימפי הראשון, עמית ויין, ובהמשך אנחנו מחכים לה, באים אחריו. איזה פער הבחור הזה פתח, מדהים, נראה כאילו עבד לבד. טריאתלון גרמין תל אביב. איזה קצב, חפש מכרים. הנה הנה הנה, אליי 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 עד אליי עד אליי עד אליי, כל הכבוד. ניר מנחם מהפועל ירושלים, כל הכבוד לניר, שני באולימפי, מקום שני באולימפי אחרי עמית ויין. ניר מנחם שלישי באולימפי של טריאתלון גרמין תל אביב על שם סגן אלוף אייל וייס זיכרונו לברכה. יוצאת לה לריצה כאן בטריאתלון גרמין תל אביב על שם אייל וייס זיכרונו לברכה, סגן אלוף ביחידת דובדבן.
בהצלחה בעשרה קילומטרים. על הנפתלי! איזה ליווי! You love music. We love music. You love dancing. We create dances. You love excitements. We create the moments. We want to go on. יש לנו כבר שלושה מסיימים במקצה האולימפי, עמית פיין ראשון, ניר מנחם שני ושוק ישרוי השלישי במקצה האולימפי. אנחנו מחכים לשאר מסיימים. אין ספק שהם פתחו פעם.